אוקיי, אני מחפש קודם כל את ליבר 3. כן, למצוא. כאילו לפעמים קשה למצוא ממש את החיבור. אז עדיף ללכת מליבר 3 וללכת הצידה. אוקיי? זה נופל יותר מדויק. אוקיי? עכשיו סתם. איזה נקודה, איזה מספר? 66.05. זה בעצם כמו סטומיק 43, אבל... קצת לעצם. כן, צמוד לעצם. לחיבור. אוקיי, עכשיו, סתם, אני רוצה גם עכשיו השבוע הזה, שאתם דוקרים, עם הכוונה שלנו, כמו שאנחנו היינו בסאקו עם הכוונה, אז אפשר גם להיות בתוך הנקודה. אתם תראו שזה להרגיש מה שקורה. אז תמיד בדיקור אנחנו קודם כל עושים פתיחה של הנקודה. אוקיי, אני אעשה, פותח את הנקודה. אפשר גם, אומרים בהתחלה, קודם כל לפתוח את המרידיאן. כל המרידיאן, לעבוד על המרידיאן. וזה אנחנו עושים במישוש, כן? לפני זה, אם אתה עושה מישוש, אז אתה בעצם עשית את זה. אוקיי, דבר ראשון, הכניסה הראשונית, כן, היא קטנה מאוד, לא צריכה להיות גדולה. קח נשימה. היא קטנה. ממש, צריך להיכנס מילימטר. ואז אני מגיע לעומק שאני רוצה להגיע. הגשת? אוקיי, פה דוקרים עד איזה צון. אוקיי, הגעתי. עכשיו אני מחליט איזה מניפולציה אני רוצה לעשות. זה מאסטר דונג, אין מניפולציה. עכשיו, כשאני עושה מניפולציה, כל הזמן עם התודעה שלי אני נמצא בפנים, בתוך המקום. אוקיי, ואני יכול... כן, אני מכוון את התודעה שלי לתוך ה... אחרי זה עוד מעט שבוע הבא אנחנו נתרגל את זה בלי מחט. תראו כמה שאפשר כאילו להרגיש דיכור. אוקיי, אני מחפש עד שאני מרגיש צ'י. אני הרגשתי עכשיו צ'י. כן, הכי חשוב... מה? אבל הכי חשוב זה מה שאתה מרגיש, לא מה שהמטופל מרגיש. כן? לא להסתמך על התחושה שלך. זה 40 עכשיו שהשתמשת? כן.